כן, אנחנו נוצאים כאן ביום יום השואה, שהוא יום הזיכרון לכל הניצולי שואה של העם היהודי שנספו במלחמת העולם השנייה. זה יום שהוא פעם בשנה הוא קשה, אבל כל יום הוא פועם בליבנו. אנחנו גם כל יום נמצאים פה לניצולי שואה שגרים בבית, בנוסף עם ניצולי שואה שאנחנו מגיעים אליהם לבתים. ואני תמיד אומר ביום הזה, כמה שיום קשה, יש לנו עם יהודי אחר עם סולידריות חברתית. לפעמים אנחנו אומרים כל ישראל ערבים זה לזה, ואני נמצאת איתנו דוגמה אישה פה שאני פשוט מאוד גאה שיש אנשים כמוה בישראל, נאווה שעוזרת, מסייעת. היא פגשה דוגמה את אריה בלי להכיר, בלי הכרה, שמע שצריכים עזרה לניצולי שואה, נדעמתי מהמהירות, מהיעילות ובזמן המתאים, וברגע הנכון היא הייתה נדיבה, אדיבה, וגייסה עוד אנשים למטרה הזאת. ותמיד אני אומר, להגיע לאיזה נתינה, צריך שלבדם יהיה בדין אין. והעם היהודי ידוע כעם חסד, ויש אנשים שעושים את זה בצורה יוצאת מן הכלל. ואני רוצה גם בתור הזדמנות להגיד לך תודה רבה גם שהגעת לטקס היום, וחיברת את הניצולי שואה. זה לא דבר מובן מאליו להגיע מהרצליה, ולהגיע פה ולניצולי שואה זה היה חשוב, למתנדבים, זה נותן לנו את הכוח. רוצים לך להגיד לך הרבה הרבה תודה. ויש כמה מילים, כן. וגם דוקטור איזבלה גרינברג שנמצאת איתנו, שאני, אתם יודעים כמה היום יקר להזמין לפסיכיאטרית, או להגיש חוות דעת, לקבל שעות שירות לעובדות סוציאליות, לקבל שעות למטפלות, לקשישים, היא עושה את זה, ואני אומר לכם, מ-4 שעות היא דואגת להרבה יותר שעות, מ-0 גם לשעות. ולפעמים אנשים נכנסים לדיכאונות, חרדות, וצריכים להבין שאנשים עברו את הפוסט-טראומטיות הכי גדולה שהיה, אני חושב, בכל מי שנברא העולם. אנשים עברו את המשרפות, אנשים יצאו שם בודדים, צלקות, פצעים, בלי משפחה, בלי זה, ואני שומע את ההתמודדות שלהם, זה, ועושה את זה בצורה הטובה ביותר. ושוב פעם, היא לא מקבלת אגורה אחת מהעמותה, ולא פעם ולא פעמיים אני גם קורא לה ומזיק איתה ב-2 בלילה, ב-1 בלילה, ולפעמים בשבת, גם שהיא קמה, היא אומרת, אלו כזה חצי זה, אבל מיד היא כמו פנטרה מגיעה לפה. ואני רוצה באמת להגיד שדוקטור איזבלה גרינברג ראויה לכל השבחים. אני מקווה שבאמת ירבו כמותה, ואיתנו גם חווה. חווה היא ניצולת שואה בעצמה, והיא עברה גם את התופת וגם שרדה והקימה משפחה למופת. ובנוסף על כך היא נמצאת פה בבית. אני אומר לכם, ותמיד אני אומר, התרומה שלה לעמותה היא במשקל כל כך אדיר, שכל מילה שאני אגיד, אני אקטין את זה. הבן שלי הוא סיים צבא, עכשיו הוא מסיים, הוא מכיר אותה שהוא סיים את הצבא, הוא אמר לה שהוא לא עומד באריזת חבילות בקצב שלה. היום הוא כבר מסיים משפטים, והוא אומר שגם בכל העבודות שהוא עושה, הוא לא עומד ברצף, בקצב של שחווה עושה, בכל פרויקט שהיא מתחילה, היא עושה את זה בצורה טובה ושקטה. ואתם יודעים, היום היה פה את הטקס, הייתם צריכים לראות שהיא אפילו מתחבאת לכלים, לא ביקשה לדבר, לא רצתה, אבל בכל מקום רואים, בבית, בכל מקום יש לה את החותם, את הנגיעה, באמת, אם זה במועדון הזה שהקמנו, בדברים האלו. אלו הדברים. עכשיו אנחנו ניתן את רשות הדיבור לנאווה, שהיא אורחת שלנו בהרצליה, שהיא תגיד גם כמה דברים ומה היא חושבת ואיך היא הגיעה לזה. אנחנו נשמח שאולי גם אנשים יעתיקו את וישכפלו את מה שהיא עושה. שמחתי מאוד והתרגשתי מאוד להיות היום בטקס ולהיות חלק מכם. חברת אורות, חברה שמאדירה את שם השם, פועלת להדרת והפצה של התורה. אנחנו עוסקים בפרויקטים חברתיים בישראל ובעולם. שמחנו מאוד לתרום לעמותה, ובמסגרת הרגע המרגש הזה אני רוצה להגיד שחברת אורות תתרום לכם 100,000 שקל, בתקווה שתוכלו להמשיך את הפעילות הקודש שאתם עושים. ארי עושה כאן עבודת קודש ימים ולילות. אוקיי, ואני מאוד מתרגשת ושמחה להיות כאן היום ביום המיוחד הזה. עם ישראל תמיד יזכור את ניצולי השואה. הקדוש ברוך הוא לא מאפשר לנו לשכוח את זה, וגם מי ששכח ייזכר. כן.
הדוקטור, קודם כל היא הרגשה אותי בצורה, אני כופה ביום כזה לקבל, אז קודם כל אני רוצה להגיד באמת הרבה הרבה תודה לחברת טובות, ואיך אומרים כל ישראל ערבים לזה לזה, אמרתי לפני רגע, אז אני רוצה להגיד גם עוד משהו אחד במקורות, אני הרי בוגר ישיבה גדולה, אור ברוך, ואני בא ממשפחה חרדית ביותר, אמנם אני לא חובש כיפה, אבל כל המשפחה שלי היא חרדית, אבא שלי רב בגיל 91, ותמיד חונכנו על נתינה, וחזרתי גם, אמרתי גם בהתחלה שהעם היהודי זה אצלו בגנים, הנתינה והזה, ועכשיו אני רוצה גם להגיד באותו הזדמנות שאנחנו כרגע בעיצומו של שיפוץ של בניין שאמור לאכלס עוד 14 ניצולי שואה, ואני עצרנו את השיפוץ לפני כ-10 ימים בערך, בגלל חוסר תקציב, אז ישועת השם כהרף עין היא, אנחנו גם נקרא לבניין הזה על שם חברה, החברה הזאת שהיא עושה, שהיא באמת נתן לנו את הדבר הזה, וזה יהיה שלט גדול, וכל הבניין וכל הפעילות לדורי דורות יונצח על החברה, וכמובן אם ירצו עוד שמות נצרף את זה, ובשם עשה נעשה ונצליח, באמת ישועת השם כהרף עין, אני באמת אומר שאני שימח את ליבנו, ובטח את החשיבות הוא, לפעמים אני אומר, הדבר חשוב, שתסתכלו אחר כך ויזואלית ל-14 אנשים האלו, שיכנסו לבית החם, ואת לא מבינה, אני ראיתי פה אנשים שנכנסו קבועים, באמת, אני אומר לך, ופתאום שמקבלים את הסיוע הזה, את רואה אור בפנים, אור בזה, אז זה 14 עולמות אתם הצלחתם בעזרתכם לעשות, אנחנו גם נראה לכם את השיפוץ, באיזה מצב הוא נמצא, נצלם אותו, ונראה לכם את סיום השיפוץ, גם מצולם, וגם כשאנשים ייכנסו, אנחנו נשמח שאתם תגיעו, וגם אנחנו נחנוך את הבית, וגם תראו את 14 באופן אנשים שהצלחתם לסייע להם. באמת, ביום זיכרון כזה, זה אמא שלי הייתה ניצולת שואה מאושוויץ, היא הייתה ביוון, והיא הייתה עושה לה תענית דיבור. בכל יום השואה הייתה עושה תענית דיבור. וככה הייתה מצליחה את הזה, והיא הקימה את בית היתומים הראשון בישראל בשנת 46, סוף 46, לניצולי שואה שהגיעו כמוה. עכשיו המזל שלה, שההורים שלה, זה היה שבת השחורה שהוציאו בסלוניקים את כל היהדות, אז הסבתא הייתה מאוד זריזת הליכות והשאירה את הכסף אצל הכומר. היא אמרה לו, תשמע, אם אני נעבור את זה, היא לא כל כך הייתה בטוחה שהולכים למשרפות, וזה היה הדבר האחרון, אבל הבינה שזה לא משהו טוב שעומד להיות. השאירה את הכסל, את הכל, ואמרה לו, תשמע, חצי שלך, חצי תשמור, אם מישהו מאיתנו ישרוד, מהמשפחה. ואימא שלי ואחותה שרדו את זה, והיא לקחה את הכסף, היא הגיעה לארץ, לקחה את הכסף, פתחה בית יתומים בראשון בקריית אתא, היא קיבלה פרס מיוחד מדוד בן גוריון. אני גם, יש לי גם ממש את כל התיעוד של הפעילות שלה, של בית היתומים, את הכל. וזה בית יתומים שבוא נגיד, זה לא ברמה של 5 כוכבים, אבל הוא עזר בצורה לבבית ל5 יתומים. אני אראה לך את הכל בשחור לבן, זאת אומרת, הספסלים, מיצים, הכל, אבל הנתינה והערבות הייתה אדירה. ומה שאתם עושים זה, כרגע זה מאוד מרגש אותי, זה מחזיר אותי למה שאימא שלי התחילה לעשות, ו... אין לי מילים, פשוט מאוד אני אומר, הרי המילים שלי לא יכולים כלום, אני יכול תלחו מפי עליון. באמת, אין לי מילים, פשוט מאוד המון המון תודה. וברגע זה נכנס אריה גורנשטיין. סליחה, אין שם קצר בחדר אוכל. כן. אני נתתי למי חידה אחת. אריה, אנחנו בשידור ישיר. אני נוסע בתור ניצולת. אנחנו בשידור ישיר, כן. רצתה להגיד אותך לפני רגע, ואני אומר לה שאתה גמלאי, אז עושה, אני לא ראיתי בן אדם שעובד 14 שעות. אני בתור רופאה שמתנדבת פה, מומחית לניצולי שואה, אין מילים איך אני מודה לך על התרומה, כי באמת הבית הזה זה בית החסד, איפה שמעון סבק נתן אפשרות לאנשים שעברו את החוויות טראומטיות, ניצולי שואה, להמשיך את החיים שלהם בתנאים הכי טובים שאפשר. ואני דוגמה, אני אחת הדיירות פה, אני פה כבר 6 שנים נמצאת, בין הראשונים, ואני מקבלת מה שאני צריכה מעל ומעבר, ואתם רואים. ותורמת. אם תעברו בין אנשים,
תתרשמי שאנשים הם שמחים יותר, העיניים בורקות יותר, מאשר אלה שיושבים בבתים ולא חשופים לכזה מקום. ובאמת תודה לשמעון. לב יש לו כזה גדול. כן. ובאמת, ולכם תודה רבה שתמשיכו, שיהיה לכם הרבה כוח. אני רק אגיד מילה על חבלי. חבלי, כמו שאתם רואים אותה, היא היחידה שהייתה בחתונה שלי. היינו פעם שכנים, הייתי גם בעבונותי, אבל קצת נהג באגד. הרוב זה ההחזקה, התחזוקה, והיו לי הרבה צעות באגד. למה? הם לא מבינים, המנהלים הגדולים באגד, שהם ממסלים, זה לא הזמן של היום. אז היא תצלם ליד הבית. מה, היא תלך מהתחנה עד למטה? וזה זכרה לי חסד נעורים. חוץ מזה, אנחנו באותו כפר, נכון? אנחנו גם באים ממקום דתי, אני למדתי בבית ספר דתי, בכפר הרועה, הוא בישיבה, אני בבית הספר. אני אספר לכם עוד פרדוקס על... שזה עד היום אצלי בזה. אצלנו להכניס כל דייר זה כאילו לעשות בריאה. באמת, להביא, זה ממש כאילו להביא, אני אומר, בשבילי זה כל פעם שנולד לי ילד, אני מגיש אותו דבר שמכניסים פה דייר. והיה לנו פה איזו דירה בקומה האחרונה, שהיינו צריכים להכניס את זה ניצולת שעמי, ששרדה את אושוויץ, והיא הייתה צריכה להישאר לבד, והייתה צריכה לעבור, נגמר הסחירות, והייתה צריכה לעבור. ועבדנו ממש סביב השעון, והיו הרי איש החזקה, כלומר, הוא רק הולך גם מטרים, אבל הוא גם איש החזקה של העמותה. אז עלינו למעלה לסדר את הרעפים, כולנו עובדים. זאת אומרת, אצלנו במותג, יום שישי שלוש שעות. אני ועובדים, עולים, מסדרים את הכל, הוא התנדב לעלות את הסולם בצורה מהירה, הוא נותן לי, אני אעלה, אומר לי, לא, אתה תהיה למטה, תחזיק בשביל לסדר את הרעפים שם. אריה עולה כמו טרזן, אבל צונח כמו, ממש צנח. וזה היה גבוה מאוד, אני, מסנטימטר משם היה מוט ברזל, שהוא אולי עובר את זה, והוא נפל, אני הייתי כבר... הייתי בטוח שצריכים, זה, הזמנו לו טיפול נמרץ, והביאו אותו לבית חולים, ואני ממש עם דמעות, וכולי ממש... קדוש ברוך הוא והבן אדם הגיע לטיפול נמרץ, אני כבר הרמתי טלפון למנהל הבית חולים, שהוא חבר טוב שלי, ועשינו לו שם את הכל, קיבלו אותו, בדקו, עשו לו את הצילומים, ולאט לאט הוא מרגיש יותר טוב. אחרי שהוא ראה שהכל טוב, אמרו לו, יש לך רק שברים בצלעות, הוא אומר לי, אני עוזב. אני אומר לו, תשמע, אתה לא יכול. הוא אומר לי, אני עוזב. אני הייתי בטוח שבן אדם חלילה כבר עומד להיפרד מאיתנו. האיש חזק, ואחרי יומיים הוא היה בעמותה. תבינו, זה לא יומיים. הוא ברח מבית חולים, בדיזת שחרור. זה הרי ברור. למה ברחנו? אני אומר, בעיתון, בבוקר היה כתבה שבית חולים רמב"ם יש מחלקות מאוד מזוהמות. אמרתי, תרים טלפון לאשתך עכשיו, כי קראו לי את כל הבגדים. תביא לי מיד זוג קדים, אנחנו בורחים מהבית, מבית חולים. כן, זה... שמעון, זה מה שאמרתי. זה הוא ארץ ישראל היפה. נכון, ממש ככה. טוב, אני דרך אגב עכשיו מפה, בדיוק אני צריך לטוס, יש לי היריון בערוץ 2 היום, זה שודר ב-8, ואני אשמח מאוד אם תרשי לי להגיד את הסיפור שלך היום. אז זה מחמם את הלב, וזה מתחבר לארץ היפה. זה פשוט מאוד צורה מדהימה. ואני, לי אתם עשיתם עכשיו זבנג של 5 טון ואני, הבית יהיה מהיר ואני אצלם אותו בנקודה ההיא, הוא באמצע שיפוץ ואתם תראו את סוף הסיפור, ואני רוצה שאתם תראו את אנשים באים עתיקים ואז נחתוך את המקום. וזה באמת ירגש אתכם, אתם לא יודעים כמה. למה אני אומר, כשאני מכניס דייר אחד אני מתרגש. להכניס מספר דיירים זה התרגשות, לא, אני אומר לך זה הריון. אני אומר לכם, אני, יש לי 4 ילדים, יש לי בן 20 פלוס, ויש לי ילדה בת 3, ואני אומר לך, זה פשוט מאוד, כל דייר, אני מרגיש אותו דבר.